הפוליטיקאי, חלק מראשי הממשלה חשבו שאם הם יעשו את המהלך הזה, במיוחד אם זה עד הגבול של הרביעי ביוני, הם יפלו. אני חושב שהשיקול המרכזי של ברק לפחות היה שהוא חשב שהוא לא יצליח להעביר את זה בדעת הקהל הישראלית וזה יפיל אותו. לא היה לו מספיק אומץ. ברגע האחרון הוא אמר לכמה אנשים, הציבור הישראלי עוד לא מוכן, זה מהיר מדי, אני לא חושב שאני יכול להעביר את זה, והוא נבהל והוא לא עשה את זה. فما الذي جرى قبل استئناف المفاوضات مؤخرا؟ إنها سكرة وفكرة. في حرب 67 إسرائيل عاشت سكرة حقيقية من انتصارها الكبير على سوريا وعلى كل العرب عمليا. فيما بعد جاءت الفكرة من حرب أكتوبر عندما لاحظت إسرائيل أن سياسة القوة التي سكرت فيها طيلة 6 سنوات لم تنفعها وأنها جلبت لها حربا كانت شرسة، والمقاتل السوري أظهر أنه مقاتل قوي وشديد المراس واستطاع فعلا أن يوجه ضربات حقيقية للجيش الإسرائيلي حتى لو استطاعت إسرائيل أن تستعيد ما حررته سوريا من الجولان في تلك الحرب. فراحت سكرة أخرى وجاءت سكرة أخرى بعد عملية انهيار الاتحاد السوفيتي عندما وبعد خروج مصر من دائرة الصراع العسكري، ولكن في كل فترة كانت تأتي تلك الفكرة. بعد كل سكرة كانت تأتي تلك الفكرة التي تقول للإسرائيليين أن الوضع القائم ليس ممكنا أن يستمر إلى الأبد، وإذا كانت سوريا لم تحارب مباشرة إسرائيل وكانت الحدود بينها وبين إسرائيل أهدأ حتى من الحدود مع الأردن أو مع مصر اللتين تقيمان سلام مع إسرائيل، سوريا استطاعت أن تستعمل أسلحة أخرى. علاقاتها مع إيران من جهة، علاقتها مع حزب الله وتقويتها عسكريا لدرجة رأيناها في الحرب الأخيرة، علاقتها مع حماس وتقوية حماس أيضا لأن يكون عنصرا شبيها بعنصر حزب الله بشكل أو بآخر في قطاع غزة مع الفارق الشديد. فلذلك رأينا أن الفكرة عند هؤلاء الخبراء العسكريين الكبار، اللوبي السوري في إسرائيل بدأ ينظر إلى الأمور باتجاه أنه لابد من إحداث ذلك الانعطاف، خصوصا في الوضع الحالي الذي تعانيه سوريا، العزلة والضعف وإلى آخره. هذا قد يكون عنصرا مشجعا لسوريا أن تقيم السلام مع إسرائيل فتغير كل المعادلات في المنطقة. وليس صدفة أن أولمارت قال أن توقيع سلام مع سوريا في هذا الوضع سيحدث انعطافا استراتيجيا في منطقة الشرق الأوسط، ولذلك رأينا هذا التطور. ويروي لنا ألون لائل الذي يرأس اللوبي السوري في إسرائيل قصة استئناف المفاوضات الأخيرة. בשלישי וברביעי בינואר 2004 בשאר אסד ביקר בטורקיה. פעם ראשונה בהיסטוריה של היחסים של סוריה וטורקיה שנשיא סורי מבקר בטורקיה. לא היה דבר כזה. הייתי בטורקיה באותם ימים, ואפילו יום אחד שהוא היה באיסטנבול היינו באיזשהו קטע באותו מלון, אני בקשר מאוד טוב עם הדיפלומטים הטורקים, והם אמרו לי שקרה משהו מאוד מאוד מעניין והם רוצים שהשגריר של טורקיה בישראל יסביר לי מה קרה, וחזרתי לישראל והשגריר פרידון סינרליולו, שהוא עכשיו עושה את השיחות באנקרה, בא ואמר לי יש לנו הצעה מבשאר אסד שרג'פ טאיפ ארדואן ראש ממשלת טורקיה יתווך בין ישראל וסוריה. הוא אמר לי, בשאר אסד הסביר לארדואן שהוא ביחסים מאוד טובים גם עם סוריה וגם עם ישראל, ולכן יש סיכוי שהישראלים ייתנו בו אמון וייתנו לו לתווך. והוא אמר לי בוא תעזור לי, אני רוצה לשכנע את ממשלת ישראל להתחיל שיחות עם הסורים, וככה נכנסתי לזה. לא הצלחתי לשכנע והוא גם לא הצליח, הוא גם ניסה, הוא שגריר, הוא יכול ללכת לקבל פגישות, והתשובה הייתה שלילית. בעיקר סוריה היא בציר הרשע, סוריה היא מדינת טרור, ארצות הברית לא מוכנה שנדבר עם סוריה, אותן תשובות. ואז אני אמרתי לפרידון סינרליולו, אם כבר יש רצון סורי, בוא נעשה את
טרק 2, שיחות לא רשמיות אלא בלתי רשמיות. ואז עלה הרעיון של להביא את אברהים סולימן. לא הכרתי אותו אישית, אבל חבר אמריקאי בשם ג'ף אהרונסון שמר איתו על קשר כל הזמן, והרבה דיפלומטים ישראלים הכירו אותו, כי הוא בשיחות, בסיבובים הקודמים, מאז מדריד, סולימן היה מעורב, והצעתי לטורקים לעשות את זה עם סולימן, והם אמרו תביא אותו, נבדוק אותו, נראה אותו, והוא בא לדמשק, והוא פגש את השגריר הטורקי בדמשק, צ'ליקול, 3 שעות בשגרירות טורקיה בדמשק, ואחרי הפגישה הזאת הם אמרו קדימה, הולכים איתו. מה ששמעתי מהטורקים, הוא בא לשגרירות עם רכב של הארמון, של אסד, ועם שומרי ראש של אסד, והשגריר הבין שהוא מקורב לצמרת הסורית, ואז התחלנו את השיחות. هناك اختلاف في وجهات النظر حول جدية المفاوضات وفرص نجاحها، ليس فقط بسبب اهتزاز كرسي رئيس الحكومة الإسرائيلية إيهود أولمرت، بل أيضا بسبب المعارضة الواسعة في إسرائيل للانسحاب من الجولان. ففي استطلاعات الرأي الأخيرة قال 74% من الإسرائيليين أنهم يريدون التفاوض مع سوريا حول السلام، ولكنهم غير مستعدين لأن تدفع إسرائيل ثمن هذا السلام بالانسحاب من الجولان. وكما في كل حديث عن هذا السلام، بادر المستوطنون اليهود في الجولان إلى حملة لتكثيف الاستيطان في هذه المنطقة السورية المحتلة. מי לא רוצה שלום? כולם רוצים שלום. אבל אומרים שלום תמורת שלום בלי לשלם את המחיר, נכון? אבל לכן אני אומר, התנועה הזאת צריכה לחנך את האנשים האלה. יש כאן עוד משהו. הציבור יכול לשנות את דעתו. אתן לך את הדוגמה. בזמן לפני, ב-77, 8, 9, בגין וסאדאת היה משא ומתן בקשר לסיני. גם אז רוב הציבור היה נגד החזרת סיני, גם תמורת שלום. גם דיין היה כזה. ובגין שהיה אמיץ, מנהיג אמיץ, וסאדאת גם כן, החזיר את סיני, והרוב תמכו בו, וגם אני מקווה שיהיה כך אותו דבר. צריך מנהיגות עם אומץ וחזון, ואז יש סיכוי שישנו את דעתו של הציבור, וזה עניין של שני הצדדים. ההבדל בין מה שקרה בסיני למה שאמור לקרות כאן, זה הזמן שעבר. אני אמרתי קודם, הייתה הזדמנות לנשיא אסד, אבא של בשאר, לבוא לאותו משא ומתן. מנחם בגין קרא לו, קרטר קרא לו ואמר לו בוא נשב כמו שאנחנו יושבים סאדאת ונגמור שלום עם ישראל. בסך הכל זו מדינה קטנטונת, אפשר לקבל אותה. העם המוסלמי הוא עם שיודע לארח, אפשר לארח גם את העם היהודי כאן ולקבל אותו בתוך האזור הזה. לא היה קורה פה שום דבר. אסד לא רצה את זה, הוא לא רצה להגיע להסדר, הוא רצה להמשיך במלחמה. מי שכל כך רוצה מלחמה, מי שכופה עלינו מלחמה, צריך גם לשלם את המחיר של המלחמה. זה המחיר שהוא צריך לשלם, לוותר על 0.5% משטחה של סוריה ולקבל שלום ושערים פתוחים לעולם המערבי, מה שכנראה בשאר מאוד פוחד, לקבל שלום לעולם המערבי ולחיות בטוב. إذا بدنا نسوي سلام وما يرجوش لأصحابه لأهلها شو السلام؟ يعني كلمة سلام بس السلام عملنا سلام بالكلام. هاي هوية العربية السورية، هاي الهوية هاي قبل 67 بشوية صغيرة، وهذا دفتر العائلة اللي مسجل فيه أنا وعيالي وأولادي. كل العائلة على زمان قبل الاحتلال يعطونا إياه بيصوروا ياخذوا أني بيحطوا اسم حرمتي واسم أولادي، كل ولد بيخلق عندي بيحطوا فيهم بيسجلوا فيه. تقريبا جميع حقوقنا كناس محتلين إسرائيل تحاول أن لا تحترمها. يعني حقنا في استغلال مصادر مياهنا، حقنا في استغلال الأراضي، حقنا في بناء وتطوير قرانا، حقنا في كل هذه الأشياء. إسرائيل حتى حقوقنا السياسية إسرائيل لا تعترف فيها. الاحتلال صعب كثير، صعب كثير الاحتلال، مش هين. ببكي على وطني، ببكي على أرضي، ببكي على بلادي، ببكي على كل شيء، على خسارة اللي كسروها جماعتنا.